תודה לך, להתראות. ערב טוב לך, אורנית דקל. ערב טוב. אז תנועת שלם זוכה לאות הוקרה בכנס שדרות שיערך בשבוע הבא. נכון, תנועת שלם מקבלת אות המופת החברתי בכנס שדרות לחברה בשבוע הבא. אנחנו מאוד גאים על כך ושמחים לספר על תנועת שלם שמופעלת על ידי החברה למתנ"סים והוקמה לפני כ10 שנים ביוזמתו של דוקטור שלום קליין, מתוך מגמה לנצל את הפוטנציאל העצום הגלום באלפי אנשים שפורשים ממעגל העבודה, והצטרפות למסגרת התנדבותית מאפשרת להם מימוש עצמי, מיצוי היכולות שלהם ומיצוי משמעותי של האנשים עם פרישתם. אנחנו מדברים על נחיתה רכה מעולם העבודה לעולם הפרישה על ידי הצטרפות למסגרת התנדבותית ליד הבית. כן, את מדברת על נחיתה רכה, כי באמת בתוכנית הזאת אנחנו מדברים רבות על הפרישה המוקדמת, שלוקחים אנשים בשיא עונם. זה הפסד בטוח לחברות שפיטרו אותם, אבל מעבר לכך, גם אותם אנשים הם מאוד יצירתיים, אבל כשהם יוצאים החוצה, אין כל כך מה לעשות בגילאים 50 פלוס, 60 פלוס, אין מה לדבר. אכן, אנחנו באמת באים אליהם בדיוק בנקודת זמן הזו, ואומרים שאנחנו הכתובת עבורם, לסיבה טובה לקום בבוקר, למימוש עצמי, ואנחנו מציעים להם מבחר רחב של אפשרויות התנדבות, כמו התנדבות בגני ילדים, במסגרת תוכנית זהב בגן, בשיתוף אור ירוק, תוכנית לבטיחות בדרכים, תוכנית שלם בחינוך שזה בבתי הספר, אנחנו עובדים עם אוכלוסיות עם צרכים מיוחדים, קהילה מטיילת, בנק הזמן, יש לנו מומחים למען הקהילה, שזה מומחים שנותנים ייעוץ כלכלי לאנשים. יש לנו מגוון רחב של אפשרויות שהאדם הפורש יכול בעצם לבחור את התחום שהכי הולם את רצונו ויכולתו, וכך להשתלב ולהצטרף לתנועה ארצית גדולה שמקיפה היום למעלה מ7,000 מתנדבים בכל רחבי הארץ. 7,000 שעושים זאת כמו שאומרים ברציפות, עושים את זה יותר מפעם אחת בשבוע, יותר מ4 שעות בשבוע. זאת התנדבות משמעותית? ההתנדבות היא משמעותית. אדם בממוצע תורם 6 שעות שבועיות. יש לנו אנשים שכמובן מתנדבים יום-יום, אבל בממוצע שעות ההתנדבות הן 6 שעות שבועיות. אנשים אצלנו מתמידים, אנחנו בדקנו את זה במחקרים. אנשים לא רוצים לעזוב את המסגרת שהם כל כך מתחברים אליה, שנותנת להם גם מסגרת חברתית משמעותית, שזה דבר החשוב ביותר לאדם שפורש ממקום העבודה. ואנחנו גם נותנים מסגרת של הכשרות. אדם שמקבל על עצמו תפקיד, מצטרף אלינו לקורסים שמתקיימים במסגרת, יש לנו בית ספר ארצי להטמעת תורת ההתנדבות, הוא מקבל הכשרות, ידע וכלים, והתפקיד שלו ההתנדבותי אותו הוא בחר. כן, מה שאת אומרת כאילו נבלע בתוך המשפטים שלך, אבל יש לזה חשיבות אדירה, מפני שגם להתנדבות צריך לעבור תהליך הכשרה. זה שאתה מתנדב זה לא מספיק, צריך לעשות את זה בצורה מקצועית. נכון מאוד, אנחנו בהחלט רואים את ההתנדבות כמקצוע, ואנחנו מתייחסים בהתאם, ולכן זה לא מובן מאליו שכל מי שפורש מגיע להתנדבות, אבל אם הוא כבר הביע את הנכונות, התפקיד שלנו זה לצייד אותו בכל הכלים הדרושים כדי לעשות את התפקיד שלו בצורה הטובה ביותר, ושם אנחנו באמת נותנים לו כלים וידע איך לעבוד, וכן מערכת של ליווי ותחזוקה לאורך זמן של כנסים ואירועים בחגים וטיולים ופעילות חברתית שמלווה אותו לאורך זמן גם במשך הפעילותו. את מדברת על התמקצעות ההתנדבות, והכוונה לא למטרות רווח, אלא פשוט להיות עם כישורים מתאימים להתנדבות. לא כל אחד יכול להתנדב, צריך ללמוד לקראת התפקיד הזה. ואיך מצטרפים אליכם? אז רק לגבי המשפט הזה, אנחנו סבורים שכל אדם יכול להתנדב. המלאכה היא עלינו יותר להתאים את התפקיד לאדם. ופה באמת יש לנו תפקיד של מיון שאנחנו עושים, אבל אין דבר כזה שאדם יגיע אלינו ויצא עם ידיים ריקות. כל אדם יכול להתנדב.
אתם מוזמנים לפנות, מי שמעוניין להצטרף יכול להגיע למתנ"ס הקרוב לאזור מגוריו, או להיכנס באינטרנט תחת תנועת שלם לאתר שלנו, ששם יש לנו אתר פעיל, וכך להגיע אלינו. אורנית דקל, דבר ראשון נשאר כוח ומזל טוב על הזכייה לכל אותם 7,500 בוגרים שנמצאים בתנועת שלם. אני קורא להם בוגרים, אנשים עם הרבה ניסיון שרוצים לתרום לאחר, למרות שאותם הוציאו לפנסיה מוקדמת ולא תמיד מרצונם. תודה רבה לך. ונקווה שנלך ונתרחב, שההתנדבות תהפוך להיות נורמה אצל האדם המבוגר. עד כאן שעת חברה.